אני רוצה לדבר על כל מיני יחסים בין שכבות. אנחנו למעשה כמה רמות. רמה אחת, אני יכול לגעת בשכבה מסוימת כמו זאת, להקיא שיפט ושיפט, וכרגע שלושת התמונות מסומנות. הן זמנית קבוצה, לטובת הפעולות הבאות, כמו שאני מזיז ואני מקטין וכן הלאה. רק לרגע זה, סיימתי עם זה, נגעתי במקום אחר, זהו, שכחנו. כל הקשר ביניהם כבר נותק לחלוטין. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה שאני מסמן את שלושתם. עוד פעם, בעזרת שיפט או בעזרת שכבות כאן, הולך ל-Layer ואומר לו גרופ. והנה הפכתי אותם לקבוצה, כרגע זה גרופ 1, בתוכם נמצאים כל אותם שכבות, וגם כאן אני כרגע הם ביחד. כל פעולה אני מזיז והכל, אבל הפעם הם כקבוצה. והם בתוך, אבל אין קשר ביניהם. בכל נקודה שהיא אני יכול לבוא לכאן ולהגיד לו Layer, ואין גרופ, וביטלתי את הגרופ. ישנה אפשרות שלישית. האפשרות שלישית אומרת לינק, לקשר ביניהם. לא כקבוצה, אלא כקשר חם. מה זה אומר? זה אומר כאן זה. ברגע שהם מסומנים, האפשרות הזאת, כאן, יוצרת כאן את הלינק, או, אם אני הולך ל-Layer, יש לי כאן לינק. Where to you? הנה כאן, לינק Layer. ואז גם, ברגע הזה, שימו לב, אני נוגע כאן בשכבה אחת, מיד כולה מסומנות. למרות שכאן אני לא רואה את זה, אבל כולה מסומנות. כל פעולה, הזזה, שינוי גודל וכן הלאה, מטפל בכל אותם שכבות במכה אחת ביחד. אם עכשיו אני רוצה לתת נניח תכונות של שכבה, אני לא יודע מה יש כאן, אני רואה שיש פה איזה אפקט מסוים באזור הזה כאן, בשייפ הזה. איזה אפקט? בוא נראה רגע את ה... זה המסגרת. לא, לא טוב לי. אז בוא ניקח את, את זה, נעשה לו זה איזה מין תכונה מסוימת, ואני רוצה להראות לכם איך אני מעתיק את התכונה לכל ה-link layers. ניקח את זה ונעשה לזה בצורה פשוטה, נניח כאן drop shadow. אני קצת יגזים שיהיה דרופ שדו גדול, והנה כאן לפניכם. אוקיי, זה מספיק לי. עכשיו יש לי כאן תכונה, אני עושה ימין ועכבר קופי, אבל קופי לייר סטייל, ואני רוצה לתת את התכונה לאלה כאן. כשאני בא לשכבה אחת, כולם מראה מרוכזות. אם אני אעשה כאן סתם פייסט לייר סטייל, אז אנחנו נותנים אותו רק לזה, רק לשכבה הזאת. ואני בכל זאת רוצה לעשות לכל השכבות. אז בואו נסמן אותם תחילה, אז אני אעמוד על אחד מהם, לא משנה איזה, אחת מהם, והן גם לא חייבות להיות ביחד, זה חלק מהעניין. השכבה הזאת יכולה להיות כאן למעלה באיזשהו מקום מוסתרת, שאני לא רואה אותה, וזאת יכולה להיות כאן, אבל יש ביניהם את הקשר, הם שלושתם ביחד. ואז אני רוצה לסמן את כולם, כל אלה שהם לינק בקבוצה הזאת, יש כל מיני לינקים. ואז אני עושה ימין בעכבר על אחד מהם, קודם כל, הנה כאן, תסמן את כולם, ואז אני אעשה עכשיו את הפייסט, פייסט לייר סטייל, אז כולם קיבלו את אותה תכונה, אותם תכונה. ואני עוד פעם, והכל זה כקבוצה אחת. ארצה לבטל את הלינק הזה בשלב מסוים, מספיק שאני אגע כאן באחד ומבטל, והלינק הזה בוטל. האמת היא ששתי אחרות עדיין קשורות זו, מכיוון שלא ביטלתי אצלהם, ביטלתי רק אותו. אם הייתי רוצה, בוא נתחרט רגע. הנה, שלושתם חזרו להיות מסומנות. אם אני רוצה לבטל באמת את הלינק של כולם, אז קודם כל, select link layers, ברגע ששלושתה מסומנות, אז פה למעלה אני מסלק את הלינק, ולמעשה כרגע בוטל הלינק וכולם חזרו להיות עצמאיות.